אז מחר כאמור עוד יום נפיץ במיוחד בירושלים, לא רק בהר הבית, גם בכותל, שם תתקיים ברכת הכהנים המסורתית. חיים גולדיץ', כתבנו, אתה מצטרף אלינו עכשיו משער שכם עם הפרטים על ההיערכות. כן, מיכל, כוננות צי הערב בירושלים כבר לקראת שעות הבוקר. 2,500 שוטרים יפרסו מחר סביב כל רחבי העיר העתיקה וירושלים, גם במערב העיר, סביב אירועי חג הפסח, במוקד ברכת הכהנים המסורתית, שבה צפויים להסתתף אלפי יהודים שיעלו לרחבת הכותל המערבי. ברכת הכהנים תתקיים בשעה 9 בבוקר, בסביבות השעה 9 בבוקר. שעתיים לפני זה יחלו ביקורי היהודים בהר הבית. כמובן שבמשטרה נערכים במידה והאירועים של תפילת עליית היהודים להר הבית ישפיעו על ברכת הכהנים, נוכחות מלאה בכל מוקדי החיכוך, שוטרים שיפרסו כבר משעות הבוקר המוקדמות, יחסמו את הצירים ויבדקו ששום יהודי ושום מוסלמי לא יגיעו למקומות שלא מיועדים להם. אנחנו מדברים על יממה שקטה שעברה על ירושלים, במיוחד על הר הבית. התפילות עברו כסדרן, במשטרה נערכים לשמור על כך ומקווים שהשקט באמת יישאר. ערוכים כמובן לכל תרחיש במידה והאירועים יתלקחו סביב עליית היהודים, וכמובן הגעת אלפי היהודים לעיר העתיקה מחר בירושלים. תודה רבה על העדכון שלך, חיים.